שלום כבוד הרב, שלום. אני רציתי לבקש סליחה. לפני 26 שנים אני הייתי בישיבה בבני ברק, ישיבת חב"ד. הייתי בן 16 והייתי, גרתי בארצות הברית, אבל הלכתי לישיבה חב"ד בישראל, והייתי ילד פרא קצת, והמשרד שלך היה מתחת לבניין איפה שהישיבה שלי הייתה, ולא ידעתי מי אתה בדיוק, אבל לא התכוונתי דווקא, אבל זרקתי אבטיחים מחוץ לחלון. כשאכלתי את האבטיח זרקתי את מה שנותר. הקליפות. וזה, אתה נורא התעצבנת, לא התעצבנת, אבל רציתי לדעת מי עשה את זה. אז עכשיו אחרי 26 שנה אני מוכן להודות שאני עשיתי. ולא התכוונתי להעליב או להציק, פשוט הייתי ילד קטן בן 16. אז כששמעתי שאתה מגיע, אז אני אמרתי, אני חייב להיות פה לבקש סליחה. קודם כל אני מוחה לך. ודבר שני, אני מבקש ממך שתקנה לי אבטיח לשבת. אני אתן צדקה בכמות של אבטיח במקום. כן? בסדר, אוקיי, תודה רבה. אני מודה לך. קוראים לי שלמה חיים בן רינה. אני מבקש ברכה. השם יזכה אותך שלא יזרקו עליך אבטיחים.